אתה חרדי? אתה חרדי? אתם לא מתביישים? מה זה? למה אתה מגדל פאות? למה יש לך זקן וכיפה? על זה באת לבית כנסת? אתה הורס אחרים, אתה מדבר על אחרים, אתה מלכלך על אחרים. איך אתם מתנהגים? אתם לא מתביישים? אתם יהודים, אתם חרדים, ככה אתם עושים משם רע? בן אדם שחור לבן מחר הולך, לא יודע, יורק על איזה ילדה, הוא הרחיק 100,000 יהודים להתקרב לקדוש ברוך הוא, כי הוא נקרא חרדי שירק על ילדה. אתה לא מתבייש? שזה אתה יושב לומד תורה? אתה בן תורה, מה אתה נותן צ'קים חוזרים? מה אתה עוקץ אנשים? איזה שם רע אתה עושה לחרדים? אתה הורס אחרים, אתה מדבר על אחרים, אתה מלכלך על אחרים. העיקר בשר? חבורה. השגחה? רק בדעת צריך עדיין חרדית. בשביל זה אתה הולך לשבת וללמוד? בשביל זה אתה גורם שמישהו ישלם עליך כמה שעות שאתה יושב לומד? בשביל מה? בשביל שתלכלך על אחרים? תוכל אחרים? אתה חרדי אתה? תוכל מה שאתה רוצה, רק תפסיק לאכול בני אדם, מספיק. 8 שנים לומד בכולל, אשריך. רואה מישהו נכנס לכולל אחרי חודש, מתלהב, יוצא לדרוש ברבים, מזכה הרבים. מה אומר? פגר, כולה חודש פה, הלך פה לזכות הרבים. יא קנאי, אתה לא מסוגל, הוא כן. אתה בן תורה, אתה. לך תוריד את הכיפה, קח גלשן, תגלוש בים בשבת. ככה מתנהגים? ככה מדברים? אתה חרדי? אל תיגע בבשר הזה, טרף, טרפה, טרפה! שמעת את איציק התחתן? מה התחתן? עם מי התחתן? פרוצה מהרחוב. צדיק, היית אוכל כלב? היה עדיף. דיברת עכשיו על איציק, אם הוא התחתן, תאכלת 5 חזירים, אתה יודע את זה? 5 חזירים בשנייה, במילה. תאכל כלבים עם רוטב טריאקי, עדיף לך. אתה חרדי? לא מתביישים, יושבים כל היום תוכנים אחרים. למה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא, נתן גזרות קשות להוציא תלמידים מהישיבה? להוציא אותם, להקיא אותם משם, למה? הקדוש ברוך הוא רוצה תורה. הקדוש ברוך הוא בוחר רק תורה. הקדוש ברוך הוא מתחנן רק תורה. אבל זו תורה? לשבת שעה ללמוד, שעתיים לאכול, ו6 שעות לאכול בני אדם. זו תורה, צא, אומר הקדוש ברוך הוא. הנה ליברמן, הנה בנט, הנה מרב מיכאלי, הנה ניצן הורוביץ, והנה מנסור עבאס. הנה, זה לא הם, זה אני. מאסתי בכם, אומר השם יתברך, אני מאסתי בכם. אתם לא מתביישים? יושבים בכולל במקום ללמוד, במקום להתחזק בענווה, במקום להתחזק במידות טובות, במקום להתחזק באיך לפרגן לאחרים, במקום להתחזק באיך לעשות טוב אחד לשני, במקום להתחזק להיות חרדים באמת, לא לחלל שם שמיים. אתה כל היום יושב ואתה מזלזל באחרים. הוא לא לומד, הוא לא לומד. זה סתם, זה... בחור התחיל להרצות לפני חודשיים. התחיל להרצות לפני חודשיים. יש לו לב, יש לו יראת שמיים, יש לו אהבת השם ואהבת הזולת, יותר מ-1,000 בחורי ישיבה ביחד, אני מכיר אותו. מה שהם 1,000 בחורים ביחד, 1,000 בחורים, עשו ב10 שנים, הוא עושה בדקה. גם במצוות, גם בחסד, גם בתורה. איך מזלזלים בו בוואטסאפ הקבוצתי? עוד אחד נהיה רב בישראל. עוד אחד נהיה דרשן. עוד אחד נהיה איזה מגיד. עוד אחד למד לדבר. מי מלך לחלב? חרדים. בחורה חוזרת בתשובה. בחורות כבר חזרו לפני כמה שנים, שכחו מאיפה הם באו. שכחו מאיפה הם באו. בחורה חוזרת בתשובה 30 שנה. ויש לה התלהבות. מה זה התלהבות? מה זה אהבת השם? והיא כזה כבר קמה בשבתות, אומרת חידושים.
פתאום ביום שני לרבנית, ככה מתקנת, אומרת לרבנית, ומה זה בהתלהבות? אחרי אגב, מה אמרות עליה? 4 חודשים בתשובה, תראי, אני למדה לדבר. נהייתה רבנית קוק. איך חתיכת קוק שכמוך. את לא מתביישת. את עם כיסוי ראש, מלכלכת על אחרות. חזרת בתשובה לפני כמה שנים, אז את אומרת, היא פרוצה, זאת פרוצה. לא, זאת פרוצה. שמת כיסוי אשרייך, לשים בדור הזה כיסוי, זה מעלה גדולה. מי יכול לשים כיסוי? היום אישה רק שמה בנדנה, אומרת, חצי מהיופי שלי נעלם. שמה כיסוי, כל היופי נעלם. לשים כיסוי זה מעלה גדולה, ולפני הכיסוי תהיי בן אדם. שלא תבואי את הכיסוי. את שמה כיסוי ומדברת איך שאת רוצה. מספיק, אומר הקדוש ברוך הוא. אחרי זה שואלים למה כל המכות. למה כל הצרות? אומר השם, אני מאסתי בכם. נמאסתי כבר מההתנהגות שלכם. אז מה, אברהם אבינו, מה, נכשל? לא בן אדם, לא יודע לדבר, אברהם אבינו. אז הבן שלו נפל. חרדי אמיתי, מה עושה? הולך לדבר עם הבן. אבא שלך כל החיים השקיע בך, אבא שלך נשמה טובה, אבא שלך איש מכובד, אל תבייש אותו, אבא שלך, אבא שלך, תראה אותך, לא חרם עליך, לך תפלל עליו, לך תבקיע עליו, לך תפתח תהילים גמור עליו, לך תכוון בהיכל, בפתיחה, תברך אותו, זה חרדי. אתה יושב עם החבר'ה שלך בכל הם, לך עליו. אחד שיורק על חיילים ומבזה חיילים זה לא חרדי. אתם לא מתביישים? בשביל זה אתם חוזרים בתשובה? בשביל זה באתם לכולל? בשביל זה באתם לשיעור תורה? אתה חושב שבנט וליברמן זה לא מהקדוש ברוך הוא? כל הגזרות האלה שהם גוזרים עלינו זה לא מהקדוש ברוך הוא? כל הסגרים האלה, כל הצמידים, כל הזיקונים, כל השיטות, כל הזריקות, כל מהקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא, איך אומר הנביא? מאסתי בכם, אמר השם. נמאסתי ממכם. כל המחלל שם שמיים, אין תרופה למכתו. וספק אם יש וימצאו לו תשובה. ולכן גזרות קשות ורבות באים על העם היהודי. ובמיוחד על אלה של קרובי השם. ואז אתם מתפלאים איך בליברמן ובנט וגוזרים גזרות על תלמידי שיבה ועל כוללים וסוגרים ועושים ולא... איך? מה עם הקדוש ברוך הוא? מה, השם לא רואה? השם לא רוצה תורה? השם רוצה תורה. מה, השם לא רוצה לימוד תורה? כל העולם עומד על לימוד תורה. אבל השם לא רוצה תורה כזאת מקולקלת. השם אומר, אני מאסתי בכם, אמר השם. אני כבר לא יכול לסבול את התורה שלכם. זה כבר לא תורה. זה כבר גועל נפש. תראה כמה, גזרות על הקרובים. למה? מחלים, שם שמיים. עושים בושות. אומר הקדוש ברוך הוא, נמאסתי בכם, תהיה נתבע, אני מתבע, נמאסתי ממכם. רבותיי, חרדי זה לא שחור לבן, וחרדי זה לא כובע וזקן, וגם לתאיש יש זקן. חרדי זה נידות. חרזית את דרך ארץ. זה לא שקרן. זה לא יורק על חיילים וילדות בחוץ. וצועק להם שיקצה. שיקצה אתה. אתה אוהב אותה? אכפת לך ממנה? כואב לך שהיא הולכת בעירום? תבוא להיכל שלי, אומר השם. לך לים, לך לים. סע, תתבוד. תדבר קברי צדיקים, תתפלל עליה. תבכה עליה, תבכה על כל עם ישראל. על כל בנות ישראל תבכה, אם אתה באמת כזה ירא שמיים. יראת שמיים זה לא לירוק על ילדים. אני רוצה להגיד לכם, יש הרבה אנשים חרדים במסכה, ורבנים במסכה. עוד מעט הקדוש ברוך הוא יוריד להם את המסכה מהפנים, ואנחנו נראה את המסכה, את הפרצוף האמיתי שלהם. שהכל היה אצלם רק כסף, כבוד, כסף, כבוד, ולזלזל באחרים. והם בעצם שנים הולכים במסכה על הפנים, בתואר רב.
רק שכחו לקרוא לו לפני הרב ערב. ערב רב. איזה בושה. איך הם נראים כמו שנראים היום. ממתי הצבע של הבגדים קובע את החרדי או לא? חרדי זה התנהגות. חרדי זה אהבת המצוות. חרדי זה אהבת הזולת. חרדי זה אהבת השם. זה חרדי! חרדי זה לא שחור לבן! והוא קנאי. שחור לבן! הוא מדבר לשון הרע. שחור לבן! והוא חושב שכל העולם של אבא שלו. שחור לבן! אבל יש לו לב שחור, זה לא חרדי. זה לא חרדי. אתה יושב כל היום לומד. יש אחד שעה ביום. הוא לא צדיק גדול. ואתה חושב שאתה צדיק ענק. יבוא יום תגיע לשמיים, כל מה שלמדת זה מתנה לו. וכל מה שהוא עבר קצת עבירות, שהיה נראה לך שהוא לא כזה צדיק גדול, זה מתנה לך. למה? כי פתחת את הפה עליו. סגור את הפה שלך. תפסיק לזלזל באחרים. תעשה כבוד לאנשים. תכבדו אחד לשני. תדברו טוב אחד לשני. תפרגנו אחד לשני. תעשו טוב אחד למען השני. ואתם תראו אנשים פשוטים, פשוטים, עם ג'ינסים, פשוטים, עם נעל, אני יודע מה של... הוויינס. מגיעים לשמיים, הקדוש ברוך הוא עוטף אותם בגלימה. בוא כנסי המלך, תהיית בן אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה בני אדם. לא קרה לאדם הראשון, לא חרדי, לא בן תורה, לא תורני, לא ספרותי, מה קרה לו? אדם, תהיה בן אדם. קודם כל תהיה בן אדם.